כי אדוני לי ולא יירא, במקדשו תגן נפשי, נו תמשיך, במקדשו תגן נפשי, משיח אינו ישלח מהרה, ואז נשיר בבית קודשי, אמן, אמן, שם הנורא, תגיד את הכל, לא חצי באמצע, מה אתה מותח אותנו. השבת פרשת תצווה, תדעו זה שבוע האחרון של השובבים. אנחנו יש לנו מחר חמישי, שישי, שבת. עד מוצאי שבת זה ימים קדושים. בפרט השנה, שהיא שנה מעוברת, אז אנחנו נראה בהמשך מה הקשר בין תצווה ובין גם עניין של השובבים וחטא האדם הראשון. לפני זה נזכיר כמה הלכות כדי שיהיה כל השונה הלכות בכל יום, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. כמה הלכות ששייכות לענייני ברכות שאנחנו צריכים אותם ופוגשים אותם כל יום וכל שעה וכל רגע אפילו. אז כך, קודם כל נעשה סיכום של דין סיום הסעודה. סיום הסעודה צריך לדעת, אנחנו מדברים כעת על אדם שאכל פת. מתי הוא מסיים את הסעודה, וזה אומר שאסור לו יותר לאכול עד שברך ברכת המזון. יש בשולחן ערוך שני אופנים. אופן אחד שאמר הבלן ונבריך, פירושו, הביאו לנו כוס שנעשה עליו זימון. מדובר שהיו 3 או 10. או כגון שעשה מים אחרונים. אם אמר הבלן ונבריך למלכה אלאה קדישה, כלומר תביאו לנו כוס, נעשה זימון. הוא אמר, נעשה זימון. זאת אומרת, אני אפסיק לאכול. אבל פתאום הגברת צועקת, או איזה מישהו אומר, רגע, לא הבאנו עוד, יש לנו כאן איזה מנש, כאן הוא איזה פרי חדש. מותר יהיה לאכול וצריך לברך עליו. כן, להלכה מותר לאכול. זה כשאמר הבלן ונבריך. יש חילוק בהלכה, אם בעל הבית אמר הבלן ונבריך, אמר די, מפסיקים לאכול, והוא בעל הבית, אנחנו אוכלים אצלו וממנו, באמת, אז נפסק הדין. ועדיין אני רוצה עוד לחדד את הנושא הזה, כדי לבאר אותו עוד קצת. אבל, מי שעשה מים אחרונים, לא משנה, אם אתה מוזמן, אתה אורח, אתה בעל הבית, עשה מים אחרונים, סילק את עצמו לחלוטין מהאכילה. עכשיו, אסור לו לאכול עד שברך ברכת המזון. כי הגמרא אמרה, תכף לנטילה ברכה. הסבירו את זה גם על ברכת המוציא, נטילת ידיים, גם על מים אחרונים. איך שעשה מהם האחרונים, לא לשהות, מיד יעשה ברכת המזון. ואז אם רוצה לאכול, אחרי ברכת המזון, מתחיל לברך מחדש. הרי יש לנו הלכה, שאדם, למשל, שאכל בבית, הוא בא לבית, בפרט היום בימינו, שאין שעות קבועות לאכילה. מה פירוש? גם אם אדם אוכל ארוחות בשעות מסוימות, ויש לו סדר, אבל בין ארוחה לארוחה, מצוי שהבן אדם, בפרט ימי שישי נגיד, או יום פגרה, שהוא נמצא בבית, או אחד שנמצא בבית, פנסיונר. אז מדי פעם הוא הולך פעם לארון הזה, פעם לארון ההוא, מחפש מה נשאר מזמן צ'רצ'יל, או מזמן דוקטור טיקו, הוא מחפש איזה שקד, איזה משהו, אוכל אותו. אז זה מסיח דעתו, זה תלוי באדם. הוא לא מסיח דעתו מהאוכל. אני לא מדבר באחד שעושה דיאטה, ודיאטה חמורה, לא סתם. זאת אומרת, הוא אוכל רק בבוקר, ואחר כך כל היום נגיד הוא לא אוכל, עד שעה מסוימת. זה משהו אחר. אבל האדם רגיל, מן השורה, אוכל מדי פעם מנשנש, או בא איזה משהו מעניין, אז הוא ברך בורא פרי העץ, נשאר הברכה גם אם ברך בורא נפשות. וכן הלאה. מתי זה סילוק? ברגע שהוא עזב את הבית. הלך לשוק,
הוא הלך לבית הכנסת, הלך לעבודה, אז כבר מחדש הוא מברך. או כשברך ברכת המזון, זה סילוק גמור. הרי ברכת המזון, גם בליל שבת, גם ביום שבת, גם ביום רגיל, ברך ברכת המזון, עכשיו הכל מחדש. הרי היה כוס של גפן. אפילו שתינו יין מלא במשך הסעודה. המקדש לוקח, אומר אחרי ברכת המזון, סברי מרנן, כוס שעות עשר, שם אדמה יקרה. סברי מרנן, מברך הגפן. כן? זה ברכת המזון. אבל אם שאר מיני ירקות או פירות או פיצוחים שהוא אכל, ואפילו ברך עליהם בורא נפשות רבות, אמנם דעת הרשב"א, יש פוסקים שכתבו שזה נקרא סילוק, אבל למה אנחנו אומרים אחרת היום? כיוון שהיום העולם השתנה. פעם לא היו אוכלים כל הזמן. הרמב"ם כתב שזה לא דרך ארץ, זה אכול כל הזמן, וכדרך העכברים, ככה הוא כותב, שהם אוהבים כל הזמן ללעוס. אז יש אדם שזה מרגיע אותו. נמצא בבית, שלא יהיה מתח, אז הוא לוקח גרעינים, מדי פעם לוקח פיצוחים, אני יודע מה הוא לוקח, או כל מיני דברים אחרים, אוכל מדי פעם. יש כאלה לא אוכלים לחם כל היום. כל מיני, כל אדם והנטיות שלו והתחביבים שלו. אז זה באמת הפסק. מה הפסק? יצא החוצה, או ברך ברכת המזון. הוא עדיין הלך לישון. הלך לישון, זה הפסק. הלך לשירותים, לא הפסק. אז הראיה שמרן הרב עובדיה עליו השלום, לפני שנים היה טוען ששירותים זה הפסק. ואני, במחילה מכבודו, כמה פעמים ברדיו שאלו אותי, אמרתי שזה לא הפסק. ואמרתי חילוק אחר, לא צדקתי כל כך, אבל יש בזה קצת. טענתי ששירותים של פעם זה הפסק, כיוון איך היה השירותים פעם? זה לא היה בבית בכלל. היה חצר, ובצד של החצר באיזה פינה יש שם שירותים, היה משותף לכל השכנים. על כל כמה דיירים היה שירותים אחד, והיה להם תורנות לנקות. או היו מביאים פועל שנקה ומשלמים לו. אז טענתי שהשירותים זה החוצה. הוא לא הגיב. הוא סבר, למה הוא לא הגיב? הוא סבר, למה הוא אמר ששירותים זה הפסק? כיוון שאסור לאכול בשירותים. אחר כך מצא בחידושי הרמב"ן בסוף ימיו, שהרמב"ן כתב שאפשר, אם אדם יש בפיו אוכל, הוא יכול להמשיך לאכול בתוך השירותים. זה לא זה, אז הוא שינה את דעתו. אבל אני שוב חוזר, אני אומר, כיוון שהיום אנחנו רואים שהמציאות היא אחרת, שאדם לא מסיע את דעתו, מדי פעם אוכל. אכן זה לא הפסק, אבל מה כן הפסק? מה רצית? דבר, נו. יש חילוק הרב בין צרכים קטנים וצרכים גדולים. צרכים קטנים זה no. שתיים. No. צרכים גדולים הרב, אני לא שומע. זה לא משנה, לא משנה כרגע. כרגע זה לא משנה. השירותים זה לא הפסק. זה המסקנה. בסוף סבר ששירותים לא הפסק. נכון או לא? כמה סבור שכן. מה כתוב שם? שזה לא הפסק. כן? יופי. עכשיו יש עוד דבר חדש. מעין שלוש. על זה אני רוצה לדבר. מעין שלוש, דבר פלא פלאות. השבוע יצא לי לעיין בהלכה הזאת, ואני רוצה לתקן. מעין שלוש, הרשב"א כתב בפירוש, שברכת מעין שלוש היא דומה לברכת המזון. ברגע שברכת מעין שלוש, סילקת את עצמך לחלוטין, ואתה צריך לברך מחדש. המגן אברהם חלק עליו. מגן אברהם כותב שזה לא הפסק. הפרי חדש סובר שזה כן הפסק, זה מסלק. יכול להיות, אני לא רוצה שתסמכו עליי, שהיום זה שונה. למה? אתה רואה היום בן אדם אוכל עוגות, או אני יודע מה, מצא איזה בורקס טעים, ברך עליו,
עד המחייה, ואחרי זה רוצה לאכול עוד דברים. ממשיך לאכול. אז זאת אומרת מראש, דעתו לא להסיח דעתו, אבל הוא נכנס לבעיה. כי הרשב"א סובר שזה הפסק. לכן במעין שלוש צריך לדעת, אני צריך לברך מחדש. כדי לצאת לידי כל הדעות, הכי טוב הוא יצא החוצה, יתעוקב בחוץ איזה 2-3 דקות יהיה שיח דעת, יחזור ויוכל לברך מחדש. זה לכולי עלמא יותר קל. אז אם כן, זה פחות או יותר הדין לגבי מים אחרונים או ברכת המזון, שזה מהווה, ברכת המים האחרונים מהווה הפסק. חדר מדרגות זה מספיק או לא? חדר מדרגות. אני גם שיניתי את דעתי וזה לא הפסק. למה? תדע, מכיוון שאתה יש לך שייכות לבניין. אני אמנם איזה פוסק חכם אשכנזי מדור שעבר כתב שהבעלות לא קובעת. מחילה, אני מבקש 1,000 מחילות ממעלתו של החכם. זה כן קובע. עובדה שהיום, אם העירייה באה, רואה איזה משהו בחדר מדרגות, כל הדיירים מקבלים דוח. הם אוהבים לתת דוחות. וגם, אנחנו יש לנו אחריות. אני יש לי רשות בתוך הבניין, גם בחדר מדרגות, עושים מה שאני רוצה, ולא רק זה, גם בחצר בחוץ. אם יש חצר מוקפת חומה, יש לה גדר, אפילו גדר שהיא פתוחה ונראית, אז זה תוך הטריטוריה שלך. כיוון שזה עדיין בעלות שלך, גם אם יצאת לחדר המדרגות וחזרת, זה לא הפסק. אתה ממשיך לברך, לאכול, בלי לברך. הברכה הראשונה קובעת. אכן, זה אדם צריך לדעת את ה... את ה זה. יש, שיהיה בריא הרב, ההלכה ברורה, בדוד, והוא כתב על זה תשובה ארוכה, והוכיח מכמה מקומות. אני בהתחלה לא כך קיבלתי את דעתו, אבל הוא צודק בהחלט. אני אומר לך, הוא צודק, הביא הרבה ראיות, שזה לא הפסק, החדר מדרגות, החצר משותפת, זה שייך לכולם. כל הקומות, כיוון שמצוי, שלפעמים זה שכן בא אליך, מדבר איתך, ואתה יוצא החוצה, ואתה יש בפיך איזה משהו, בידך יש איזה גרעינים או בוטנים וכדומה, ואני רוצה לאכול, או אני או בא לכבד אותך וכדומה. והרי אמרנו כבר, שאדם יעשה תנאי מראש, שכל פעם שיבוא לי מאותו המין, אפילו משכן, מחבר, מדוד, מקרוב משפחה, מחוץ לארץ, כך כתב בן ישחי, בן ישחי כתב את זה להלכה, בשלח לך שמה. אז, אנחנו, אני מכוון על הכל, וגם אם באמצע הסעודה, ברכתי המוציא ואני פותר את הכל, פתאום בא אליי איזה קרוב משפחה, הביא לי איזה מין מאכל, אומר, תראה מה, אשתו עשתה משהו משובח, איזה מתכון חדש, אני אוכל בלי ברכה. אני מכוון פעם אחת על כל הפעמים, ואני מודיע, שאני מתכוון שאני מברך איזה ברכה, מכוון על כל מין שיבוא אחר כך. אז זה מוציא אותי ידי חובה, ואני לא צריך לברך. כן. מתחם של... בקול, אני לא שומע. שנכנסים למתחם, מתחם שזה יוצאים ונכנסים, כל פעם יוצאים... זה מגודר המתחם? כן, מגודר. וזה רשות אחת? כן. כן. אז זה מקום אחד נקרא. למשל, יש משרדים, בניין משרדים, או בנייני משרדים, קומפלקט, והכל מגודר, וזה אזור שהוא רק אנשים שיש להם עניין פה בבניין, או איזה קשר או שייכות, אז הם באים לכאן. מי שלא, הוא לא נכנס. אז זה באמת, הכל נקרא מתחם אחד, ואני יכול לאכול ולשתות תה, לשתות קפה, לצאת, להיכנס, ועל סמך הברכה הראשונה. אבל, סליחה, אבל ברגע שיצאת למדרכה, או לכביש, ששם עוברים ושווים אנשים, בטל הכל.
דבר. כבוד הרב, אחד מהרבה דברים אני לא מבין, אחד מהם שהסך הדעת, שאדם נכנס לשירותים, היה שם שעות של רבע שעה, 20 דקות יש כאלו לא עלינו, שהם נמצאים. האם לא נקרא הסך הדעת, לא צריך ללכות הפעם? זה אני אצפה. כיוון שהוא לא הסיח דעתו מהאכילה. הוא עדיין חושב להמשיך לאכול גם כשהוא הולך לשירותים. אז זה לא הפסק. זה לא הפסק. נכון שמרן כתב לגבי האדם שבאמצע הסעודה יצא לשירותים והתעכב שם זמן במושך. מרן כתב שכשהוא חוזר נוטל ידיים מחדש ומברך על נטילת ידיים ומברך עוד פעם המוציא. למעשה אנחנו לא עושים כך. הבן איש חי הביא את ההלכה הזאת וכתב, כיוון שיש מחלוקת, קיימה לן ספק ברכות להקל, אני נוטל ידיים מי שיצא לשירותים וחזר באמצע הסעודה, נוטל ידיים בלי ברכה וממשיך לאכול. ובפרט אם השאיר איתו אנשים אחרים. עוד יותר, זה עוד יותר קל. זה אפילו מדובר לבן. כל שכן כשהשאיר איתו אנשים אחרים. אז כי העולם השתנה היום, זה לא העולם של פעם. פעם אמרתי לכם, היו אוכלים וזהו, מתבייש לאכול כל הזמן. אף אחד לא אוכל ליד השני ולא זה. כן. אז היום זה השתנה. כן. עכשיו, מה לגבי אורח? אורח בכל מקרה הוא לא יכול לקבוע, כיוון שכל מה שאומר לך בעל הבית עשה, ועתקה לבעל הבית צמחנן, כך אומרת הגמרא, זאת אומרת, על הספסל, תקה זה ספסל, על הספסל של בעל הבית אני סומך, אז אני שייך לו, כל עוד בעל הבית לא החליט שהם מברכים בחת המזון, עדיין הוא יכול לאכול חופשי הכל על דעת הברכה הראשונה שברך שם. עכשיו, כשאכל ללא לחם, אדם אוכל ללא לחם, כאן יש עוד בעיה אחת. אנחנו מדברים כל היום שאני יכול להמשיך לאכול. יש כאן בעיה אחת של סיח דעת, מה זה סיח דעת גם? של זמן עיכול, של דין של ברכה האחרונה. דוגמה, אדם שתה מים, בערך שהכל. מה אני אומר? אתה יכול עוד שעתיים לשתות גם מים, ולא לברך על סמך הברכה הראשונה. אבל מה עם בורא נפשות של המים הראשונים? לכן צריך אחרי ששתה לברך בורא נפשות רבות. וכן אם אחד פירות, נגיד, הביאו לו צלחת פירות, הוא לקח צלחת פירות. אכל מהם וסבע. מה זה סבע? סבע עכשיו לשעה אחת. עוד שעה הוא יקבל יותר תאבון, עד רבה. הרבה יש שאוכלים סלט חי, ועד רבה זה נותן לו חשק לאכול, מרעיב אותו יותר. הוא צבע לאותו רגע, אבל אחרי זה יש לו. אז אכן ייזהר שתוך 72 דקות יברך ברכה האחרונה. שאם עברו 72 דקות מהרגע שסיים את האוכל, אז זה יתעכל, הוא יפסיד ברכה האחרונה. אז אסור לעשות כן. לכן ייזהר האדם, כשהוא אוכל למשל איזה מין מאכל, שלא צריך לברך עליו על המחיה. מין מאכל, אני יודע מה, אכל פיצוחים, אכל שקדים, אגוזים, וכדומה. יש כאלה שהרופאים אומרים להם, זה בריא, תעשה לך ארוחה, ארוחת ביניים, כולה בנויה על אגוזים ושקדים. הוא שם לו צלחת, ישב, אכל, די, לא יכול יותר. תברך בורא נפשות. ותכוון שאני לא מסיח את דעתי, אחר כך אני אוכל איזה פרי, שבריכתו העץ, אני לא צריך לברך עליו. אבל בורא נפשות, אתה צריך כן לברך. למה? זה זמן עיכול. שלא יעבור זמן עיכול, אז הוא מפסיד ברכה האחרונה. ועל זה שואלים את האדם, גם ביום הדין, מה עם ברכה האחרונה? לכן צריך להיזהר. ביום כיפור, אנחנו לא מתוודים, אכלנו ולא ברכנו ברכה ראשונה, ברכה האחרונה, כך תיקן לנו הרב חידה עליו השלום. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. לא שמעתי. אם הוא אכל נפשות מעל שיעור,
בשביל שלא יתקל לברך נפשות, אחר כך יוכל עוד פעם תפוח, אז עוד פעם נכנס לברכה האחרונה. אז אתה, בשעה שאתה מברך בורא נפשות, אתה מכוון שאני לא מפסיק לאכול. אני מברך בורא נפשות שלא יעבור הזמן. אז זו הסיבה שאני מברך בורא נפשות. כך תראה, כך גם ילקוט יוסף הביא על שיהיה, כך הוא כותב, שכיוון שאני מכוון כך, אז זה בסדר. מה עם נהג מונית? זה כדעת המגן אברהם. מה, מה? נהג מונית, הוא כל הזמן במונית. מים אחרונים, אין ויכוח. מים אחרונים זה הפסק. דבר. הרב, בן אדם שאלה, מחילה, הוא לא שאל את זה. אבל הוא, תוך כדי להמשיך לאכול גרעינים, ובינתיים נגמר השיעור של ה... לא הבנתי מה קרה, סליחה. אכל מלפפון. יש לו 72 דקות לברך, אבל בינתיים הוא אוכל גרעינים שאין לזה ברכה האחרונה. האם על סמך הגרעינים זה מצטרף הזמן? יכול להיות שכן. כן, כיוון שהוא ממשיך לאכול, אז תוך 72 דקות זה מועיל, כן. מה שאלת? נהג מונית. נהג מונית? כן, אז הוא... שמעתי מים אחרונים. נהג מונית, נו מה הבעיה שלו? אז הוא מברך פעם אחת והוא לא יורד מהאוטו על שפת הברכה הראשונה? הוא יוצא מהרכב, הוא מסתובב בכל מיני מקומות. מה קרה לך? אתה לא נהג מונית, אתה נהג האוטו שלך. ואתה עושה סיור, מסתובב, בצפון, בדרום, יודע איפה, יוצא החוצה, אז כל רגע אתה משנה את הרשות, שינוי רשות. עכשיו נגיד, אתה נוסע כעת, נגיד לצפת, בדרך אתה חונה, עוצר, קונה שתייה, קונה זה. כל מה שברכת, הלך. אין, זה שינוי רשות. אז הרב, מה זה דין הולכי דרך עם מה שמרן מדבר? סתיה? דין הולכי דרכים, מה שמרן מדבר. דין עוברי דרכים. זה מדובר שהולכי דרכים, שהוא אוכל דרך הליכה. למה? אני אגיד לך מה מדבר מרן. צריך להבין מה היה אז. בן אדם היה יוצא לדרך, חייב ללכת עם השיירה. למה? יש מחבלים, ניסטים, יש חיות בדרך. אז הוא הולך, הולכים קבוצה, הם שומרים. עכשיו הוא רעב, מה הוא עושה? אז הוא רוצה לאכול, הוא לא יכול ללכת, הוא יתקע באמצע הדרך. מה הוא עושה? הוא נוטל ידיים בבית או אפילו בדרך, מברך על נטילת ידיים, ומברך המוציא על דעת שהוא הולך ואוכל, וכל הדרך הוא אוכל. זה הולכי דרכים, כן. הוא יכול לאכול תוך כדי הליכה, אין בזה בעיה. אותה דבר גם אם הוא יאכל פירות, והוא מוכרח, הוא בדרך, אז הוא הולך, הוא צועד, הוא יצא החוצה, חופשי ברחוב, בשדה, ביער, בחורשה, והוא אוכל תוך כדי הליכה, כן? וכשהוא הגמר, צריך לעצור לברך ברכה האחרונה, או ברכת המזון. זה דין הולכי דרכים. זה דין בפני עצמו. עכשיו... היום נוסעים במכוניות, אז אותו דין יש גם. אני נוסע במכונית, נטלתי ידיים בבית, נכנסתי למכונית, ברכתי המוציא להם לארץ, או אפילו אכלתי את הכריך בבית, התחלתי אותו על דעת שאני הולך לרחם. אמנם יש מחמירים לא עושים את זה, אבל בוא נגיד שאדם לחוץ והוא חייב לעשות את זה. אז הוא הולך לרחם, הוא אוכל, ממשיך לאכול. אז הוא עדיין כמו בתוך הסעודה, כמו בתוך הבית. אבל כשיסיים את הסעודה, הוא צריך לעשות מים אחרונים ולברך ברכת המזון. כן? אם הוא נוהג ברכב, זה בעיה. נכון ברכת המזון. צריך לעצור בצד, או במקום אחר, שימצא איזו תחנה, שאפשר שם לעצור. עד וכל טוב, הרחמן הוא יכול לנסוע. הרחמן הוא יוציא את דרכנו. ולכן מהרה קומיות לארצנו, וכן על זה הדרך. כן. אם משהו לא מובן, אני מבקש תשאלו. אין לי בעיה, אין בעיה. ננסה לפתור את כל ה... אם הוא סיים את הכריך באוטו, אבל עכשיו אין לו מקום לעצור, עוד חצי שעה יש לו תקנה לעצור. אבל? שעה, אחרי שעה שהוא סיים יש לו מקום לעצור.
אם יעבור 72 דקות זה לא טוב. לא עובר 72 דקות זה בסדר. כן. כן. זה לא לכתחילה, אבל כשאין ברירה. מה שאלת? אתה האוכל באוטו ליד החנות של העבודה, נכנס לחנות דבר בקט מזון. מה הוא עשה? חנת האוטו ליד העבודה. חנת האוטו ליד העבודה, נו. נכנסה מהבית עם הסמי, התחיל לאכול. ו? סיים בחניה של העבודה, נכנס לחנות דבר בקט. רגע, אני לא הבנתי, מה היה תחילת הסיפור? התחיל מהבית לאכול, אז עד לסיים ליד העבודה. אז אתה ממשיך את השאלה שלו, כן, נו, נו. ואני עושה את בקט מזון בתוך החנות. לא באוטו. לא. זה לא כל כך טוב. אם היה דעתו מראש, אנחנו חוזרים להלכות לפני חודשיים, שאם היה דעתו מראש לעשות עוד חניה ולאכול גם בבית השני, אז לא, זה לא כל הפוסקים הסכימו. לאשכנזים זה הרבה יותר קל, כי הרמה סובר שזה מועיל. הוא אומר, אתה יכול, למשל, יש שבת חתן, אני אוכל אצלי בבית, אני עושה סעודה בבית, אני לא אוהב לאכול אצל אחרים. אבל מה אני אעשה? אעשה להם כבוד, באמצע הסעודה אני אבוא עליהם. אז אני אוכל שם איזה משהו. אז אני אוכל פה בבית, ואני אוכל את הכזית שלי ואת הארוחה שלי, אחר כך אני ממשיך לאכול שם אצלם. זה לדעת הרמה מותר לך תהילה. לדעת מרן, לא. אתה צריך לברך בחת המזון בבית, אחר כך תלך שמה, שמה אתה רוצה, תיטול ידיים, אתה עושה מה שאתה רוצה. אבל בדעבד, מרן מסכים שאתה יכול לעשות את זה. זה, אתה נכנס כאן לבעיה. כן. הבעיה היא זה לחם, זה הבעיה. אבל צריך להבדיל בין לחם לבין דברים אחרים. כן. טוב, עכשיו אדם שאכל ללא לחם, אוכל ללא לחם, אז מה ההלכה? כמו שאמרנו, שזהר שלא יעבור 72 דקות מהרגע שהוא סיים את הארוחה. עכשיו, ברכת המזון, ברכת המזון, תמיד, היום לא נזהרים בזה, ברכת, אומרים ברכת, כף באמצע התיבה זה רפא, כן, אז ברכת המזון, מברך הכל מחדש, אמרנו, נכון? כן. עכשיו, מעין שלוש, אמרנו כבר שיש בזה מחלוקת הפוסקים. האשכנזים נוהגים כדעת המגן אברהם, שזה לא הפסיק. דעת המגן אברהם זה לא הפסיק, כן. אז הוא לא מברך. גם היד אהרון כך סובר, אותו הדבר בית מנוחה, שהשמחה במעונו ועוד, כן, טוב, בוא נמשיך. עכשיו, יש לנו דין, עכשיו נזכיר הלכה של זימון. מתי מועיל זימון, מתי לא מועיל זימון. נגיד דוגמה, נגיד אתה יצאת עם המשפחה, יום חול המועד, או אני יודע מה, יושבים שם באיזו חורשה, ואוכלים לחם. והנה באה עוד קבוצה שאתה מכיר אותם, או לא מכיר אותם, או יהודים טובים, גם הם ישבו במקום, בפינה משלהם, ואוכלים את האוכל שלהם. עכשיו, אני רוצה להרוויח זימון בעשרה. למה? יש זוהר, הזוהר כותב דברים מדהימים מאוד. כותב ששעת הסעודה זה לא דבר קל. זה, ככל זה, בגלל חטא האדם הראשון, היה באכילה. אז אנחנו מתקנים על ידי האכילה. אומר רבי שמעון, שהשטן מגיע בשעת הסעודה, מנסה להפריע. הוא מנסה, אז או חטאים, או מחלוקות וויכוחים, או שרף לך את האוכל, או אוכל לא התבשל טוב, או משהו לא מצא חן בעיניך, או כל מיני דברים אחרים, תקלות שלא יבוא ולא יהיה. לכן צריך ישועתך, קיוויתי אדוני. כן. אז אומר רבי שמעון בר יוחאי,
אתה צריך לעשות בסיום הסעודה, מים אחרונים, לתת לו את חלקו שיסתלק מעליך. ועדיין לא התפטרת ממנו, אתה צריך לעשות זימון. מה זה זימון? שיהיו שלושה, ואז אתה אומר, הבלה ונבריך עם הקהלה הקדישה, גם אם אין כוס, אתה יכול לעשות זימון, מיד הוא שומע, הוא בורח. ואז אתה מברך ברכת המזון, ברכת המזון יש לה מעלה גדולה מאוד מאוד, לא יודע אם דיברנו על זה שבוע שעבר, מושך שפע לכל העולמות. זאת אומרת, גם בריאות וגם שלום בית, וגם פרנסה וגם חינוך ילדים. בקיצור, כל הטובות שבעולם באות על ידי ברכת המזון. וצריך לברך אותה באהבה, ביראה, ברטט ובזיע, ובשמחה גדולה. ותדע שכל העולמות, וגם אתה, החיים שלך, נתברכים על ידי ברכת המזון. אז אכן השטן עושה כל אשר לאל ידו להפריע את ברכת המזון. צריך להיזהר במים האחרונים, לעשות אותם כעוגן, ולכן צריך לעשות זימון, כי על ידי זימון הוא מסתלק לו, והוא לא מפריע לך בשעת ברכת המזון. מה נעשה אנחנו שאין לנו, בא רבנו ארי ושואל, מה נעשה שאין לנו שלושה? ואני אוכל ואני רוצה ברכת המזון. אז הוא אומר, יש פתרון, תגיד את הפסוקים. אברך את אדוני בכל עת, תמיד תהילתו בפי. סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים יראה אמצעותיו שמו, כי זה כל האדם. תהילת אדוני ידבר פי, וברך כבשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יא, מעתה ועד עולם, הללויה. פסוק חמישי, ודבר אליי, זה השולחן אשר לפני אדוני. ואז אתה מתחיל ברכת המזון, הוא הסתלק כבר מזמן, וקטשת אותו, תיקה תיקה, עשית אותו, עפר ואפר. אז זה עניין גדול, ועוד יותר אם עשית זימון בשלושה, עוד יותר טוב. ואם עשית בעשרה, וואו, אין קץ לסחרך. אז עכשיו ישבנו בחורשה, ויש עוד קבוצה. ואנחנו רוצים לעשות אחר כך זימון יחד, השאלה אם מצטרפים, מה אני עושה? אדם פיקח, הולך רגע לאחד מבעלי הסעודה ואומר לו, תשמע, אנחנו שנברך ברכת המזון, נעשה יחד זימון, כדי שנצא ידי חובה יחד ונעשה בעשרה. הוא יתחיל להתווכח איתך, לא מצטרף, תגיד לא, הרב אמר לי שכן מצטרף. אני עושה זימון. עכשיו, זה פשוט. עכשיו, אותו דבר, נאמר, מסעדות. אסור לאכול במסעדות, כי הכל יש היום במסעדות שמצילנו. אלף ואחת בעיות. כשרות, בשר בחלב, תולעים. מה לא שמצילנו? בישולי גויים, אלף ואחת בעיות. אבל נגיד מסעדה, יענו פרטית, משובחת, שבה משובחים, באים אנשים לאכול מדי פעם, אותו דין. למה? זה כל אחד אוכל בהזדמן. זה אוכל בשולחן הזה, זה אוכל בשולחן ההוא, זה אוכל... אני אומר לו, אני באמצע האוכל, שהוא אוכל עוד דחם כזית, אני אומר לו, אנחנו נצטרף יחד לזימון. מועיל. אבל אם זה מוסד, למשל ישיבה, תפוס דוגמה ישיבה. ישיבה הודיעו שארוחת צהריים בין אחת לשתיים. אז יש יורדים באחת, יש זריזים בחמישה לאחת, יש באחת וחצי, ויש בחמישה לשתים עשרה, לשתיים. אז שמה לא צריך לעשות, כי יש שעה קבועה, וכולם זה אוטומט מתחייבים בזימון. אותו דין, חתונות ושמחות. שנותנים ידיים ואוכלים לחם, כולם מצטרפים. כן, אמרת להם, לא אמרת להם, כולנו כעת יחד התחייבנו בזימון. ואז, מה ההלכה אומרת? הראשון שרוצה ללכת, חתונה, הוא רוצה לנסוע, יש לו נסיעה ארוכה. אז הוא לא רוצה לחכות עד הסוף. הוא רוצה ללכת,
הוא עומד, דופק על השולחן, עושה זימון בעשרה, עושה מים אחרונים, עושה זימון בעשרה, אתה עונה לו, אתה מצטרף, ואתה ממשיך לאכול. אתה לא חייב להפסיק. הוא יכול לעשות באמצע הסעודה את הזימון, אבל אתה מצטרף אם אכלת כזית לחם, בתנאי שאכלת כזית לחם. עכשיו, באו קבוצה נוספת ואין להם עשרה ורוצים לצרף אותך, לא מועיל. זה נקרא שרוף. כי אתה כבר ענית על הזימון, אתה לא מצטרף יותר. אלא אם כן יהיה לו חדשים, עשרה חדשים שלא שמעו זימון, יכולים להצטרף יחד ולעשות יחד זימון. שאת ההלכה הזאת, אני למדנו בזמנו, היה בישיבה פורת יוסף, לפני אולי, לא יודע, כמעט, אני בגיל 9.5 נכנסתי לישיבה. יש מזה 60 שנה, כן. היה, פתחו חדר האוכל ועשו יום שמחה, היה ראש חודש ניסן, זוכר את זה. ובאו כל גדולי ישראל של אז, היה איתם, היה שם רבי עזרא עטיה, זכותו תגן עלינו, חכם אפרים כהן, חיים יצחק כדורי, היה עוד צעיר עם זקן שחור. היו גדולי עולם, הרב יעקב עדס, הרב משה עדס, הרב מנצור בן שמעון, כולם היו, ישבו רבנים, 30 רבנים, ישבו יחד, וכל אחד אמר דרשה, ואז לפני הזימון עמד ראש הישיבה והודיע לנו, תשמעו תלמידים, עכשיו מחר אנחנו לא באים, אתם תהיו פה לבד, עושים זימון, כיוון שאתם אוכלים יחד, עושים זימון. ואז אמרו לנו את ההוראות, מאז עמדנו. אז מי שהיה, היה איזה אחד טוויל ככה גבוה, בן פורת יוסף, היה אוהב תמיד, היה כיסאות דיקט, היה מכה על הדיקט, כל האולם שומע. צועק ברשותכם, שמיים, כולם מברך אלוקנו, הוא כל יום היה מבסוט מהחיים. אנחנו עוד לא התחלנו לאכול, בקושי, אנחנו כבר... והיה משהו מיוחד בבינו. כן. הייתה לנו מבשלת בוחרית, לדעתך, אבל היא לא בשלה אוכל בוחרי. שבעה שאכלו לחם ושלושה לא עושים זימון, נכון? נכון. עכשיו אם מתוך השבעה אלה אחד ילד קטן, הוא מצטרף? לא, צריך שבעה גדולים. אני לא יכול לצרף גם מי שלא אכל לחם וגם קטן. או שלושה זה מועיל, שניים מבוגרים ואחד קטן, וצריך שאוכל לחם, או שניים מבוגרים ואחד אכל פרי, ברך בורא נפשות, מצטרף. הילד גם? ילד לא. אתה לא יכול לקחת אותו משני כיוונים, או ילד שאכל פת, או מבוגר שלא אכל פת. יש בזה הרבה דיונים בפוסקים, תעיין בשולחן ערוך, תראה באורחות ציון, יש שם מעריכות על זה, גם בשיבת ציון אם אני לא טועה. כן. אז בקיצור זה דיני הזימון, שצריך לדעת מה עושים עם הזימון. עכשיו, אז יוצא שגם אחרי שעניתי על הזימון, אני יכול להמשיך ולאכול, זה לא מחייב אותך להפסיק. מחייב אותך להפסיק מים אחרונים, אבל זימון עדיין אתה יכול להמשיך ולאכול. כן, אז ברכת המזון אמרנו שזה עוקר. טוב, מה יש לנו עוד כמה פרטים להזכיר לכם? כן. בורא מיני מזונות דיברנו, יש לנו משהו מרבי חיים פלאצ'י עליו השלום, כדאי ככה לסיום
של ההלכות, כותב ש... מה זה? אני לא רואה מה שכתוב פה. הוא אומר שכל פעם שאדם אוכל, בעיקר בימי החול, הוא אומר, יאמר בפיו, הרי אני בא לאכול כדי להיות בריא לעבודת השם יתברך. זו סגולה שלא יהיה חולה. הרי אני בא לאכול כדי להיות בריא לעבודת השם יתברך. כך הוא כותב. הוא אומר שלא מספיק לחשוב, אלא גם יאמר בפה. עכשיו יש עוד הנהגה, התחיל בה רבי אליעזר פפו עליו השלום, והעתיק אותו כף החיים, פלאצ'י ועוד, גם רבי נשחי ועוד, שעצמות וקליפות ישאיר אותם בצלחת אחת, גם בשבת. לא תמיד נזרים בזה, אבל כדאי. למה? כיוון שיש בהם ניסוצי קדושה ואני רוצה לתקן אותם, עכשיו לא אוכלים אותם, מי אוכל קליפות, מי אוכל עצמות. אז מה? על ידי ברכת המזון, הקצת ניצוצה, לפעמים יש הנשמות מגולגלות. זה עולה על ידי ברכת המזון. אז כדאי לשים אותם בקערה אחת מיוחדת, הכל יהיה אסוף במקום אחד, וישים אותם במקום אחד. אותו הדבר, יש לנו את הדין הזה, יש היום... מין המצאה, אשכנזים עשו לנו את ההלכה הזאת, שבסעודה שלישית, אחרי הסעודה, לא מנקים את השולחן. אסור, הכל מוקצה נהיה. גם הוא נהיה מוקצה, אני לא יודע. למה אני לא יודע? קיצור, צריך לדעת דבר אחד, שלברך ברכת המזון, אני מזמין את הקדוש ברוך הוא שיבוא לכאן, וידבר אליי, זה השולחן אשר לפני אדוני. בפרט שאתה, אם עושה זימון, זה עוד יותר חמור. אז לא יפה שהשולחן מלוכלך, ויש שם טישו וכל מיני כוסות ריקים. הרי יש לנו הלכות, אנחנו הספרדים, יש לנו הלכות שלנו. צריך לנקות כל השולחן, לסלק. ויותר מזה, נכון שמרן כתב, צריך לסלק הסכין, ושאומרים שבשבת לא צריך לסלק, אבל... כל חכמי הקבלה הספרדים כתבו שכל כלי ברזל תסלק מהשולחן, כולל מזלגות וסכינים מברזל. ובכוונה הם כתבו ברזל, כנראה אלה הפלסטיק לא נורא, אבל בכל זאת זה לא יפה. עובדה שהיום אם אתה הולך לאיזה ארוחה באיזה מקום, המלצר מיד שאתה מסיים בא לוקח את הצלחות, אוסף את כל הסכום, זה לא כבוד. אז אם כן, ברכת המזון, אני לא יכול לברך כשהשולחן מלוכלך. אז מישהו צריך להתנדב ולנקות את השולחן. גם אם נהיה שקיעת החמה. אני מנקה בשביל ברכת המזון, זה לא בשביל לנקות את השולחן. צריך להבין. אכן, בשביל ברכת המזון צריך לנקות. עכשיו, יש עוד דבר אחד שצריך לדעת אותו, שהוא, מה שואל? העצמות והקליפות. מה? העצמות והקליפות. נו. גם אי אפשר לשים בשולחן. לא, אבל שים אותם בקערה מיוחדת. יאללה, לכסה את זה אולי, לכסות? לא. למה לכסות? מה? אני לא שומע אותך, תעמוד בחוץ יותר טוב, תדבר מרחוק. מה הוא אומר? את המפה השקופה, לכפל אותו ואז לזרוק את הכל. אני לא מתערב במה מסודר אצלך, איזה שולחן יש לך ואיזה מפות יש לך. אני רוצה שהשולחן יהיה נקי בשעה ברכת המזון, אבל לא לשכוח להשאיר לחם. הרב יכול לחזור מה שהרב פלאצ'י אמר? להגיד לפני... מה ש? הרב פלאצ'י, לפני שהוא אוכל, מה הוא צריך להגיד? הרב רבי חיים פלאצ'י כתב, הרי אני בא לאכול כדי שאהיה בריא לעבודת השם יתברך. כדי שאהיה בריא לעבודת השם יתברך. כן. אז
זה יזהר האדם. עכשיו עוד דבר יש, שצריך לתת לעניים חלק שלהם, כי הזוהר מאוד החמיר בזה, גם בגמרא. גמרא אומרת, מנהג טוב היה בירושלים, שבשעה שהיו אוכלים, היו תולים מפה, מה שהוא דיבר מקודם על המפה. מפה של השולחן היו תולים בחוץ. אז העניים היו יודעים שכעת אוכלים, והם באים, הם מוזמנים להיכנס. אז אשרי אדם, כותב רבי חיים פלאצ'י, שהוא נזהר, שכל ארוחה שהיה אוכל, היה צריך להיות איתו עני, היה מביא איתו עני לאכול. אז הוא אומר, אשרי מי שנזהר בזה, כי זה מתברך השולחן שלו. הוא אומר, ואם לא מצא עני, ישלח לעני אוכל. ואם גם זה אי אפשר, לפחות יפריש סכום כסף, כפי מתנת ידו כל פעם, ואסוף את זה, ואת זה ייתן לעניים בשביל לכבוד שבת שיקנו מיני מאכלים לכבודם, לכבוד השם יתברך. רק שנותן לו את הצדקה לעני, יגיד לו שיקנה בזה אוכל? לא. לא? זה לא יפה. אתה תחפש עני ראוי ותיתן לו תמיד חכם, יגיד לו לכבוד שבת קודש. כך תעשה. יש רב חיים מצאנז עליו השלום, הבעל הדברי חיים, גאון אדיר היה. היה עוד בזמן הבן איש חי, בן איש חי מביא אותו הרבה, ברב פעלים בעיקר. אז הוא היה מאוד אוהב צדקה. ומספרים עליו שלפני שבת לא היה נשאר בכיס שלו אגורה. ולפעמים היו באים עניים, אז הוא יודעים, היה לווה ונותן להם ואחר כך פורע את זה. עד כדי כך. אז שאלו אותו פעם מה לעשות בלילה. בלילה, גמרא מפורשת בירושלמי, אסור לתת צדקה בלילה. היה מעשה, שני חכמים היו הולכים בדרך באמצע בלילה לאסוף צדקה לעניים. פגש אותם ההוא, ואמר להם, כתוב בתורתכם, ותשיג גבול רעך אשר גבלו ראשונים, הרי הוא שולט בלילה, למה אתם נכנסים בתוך התחום שלו? אז אמרו לו שהם עושים של עניים. אז הוא מה עשה? אז כתב רב חיים מצאנז, כך הביא גם עליו השלום, בעל משנה הלכות, הרב מאון כבר, רבי מנשה הקטן. הוא, המשפחה שלו קליין, קליין ביידיש, קטן ביידיש זה קליין. מה הוא עשה? כמה היה ענוותן, היה חותם מנשה הקטן. ככה, מענבה. אז הוא כותב שהוא מה יעשה, היה רוצה לתת צדקה, רואה איזה אברך אני, רוצה לתת לו, בפרט לפני שבת. אז בליל שישי, נגיד, היו לומדים. מה יעשה? היה אומר לו, כך זה בשביל נסיעות. כך זה בשביל הוצאות לשבת. הוא לא אומר לו, זה צדקה, שלא יהיה צדקה. כאילו מתגרה בחיצונים. אז זה בשביל נסיעות, זה בשביל, לכן זה הדרך. ככה היה עושה. עכשיו, משהו לפחות קצר לכבוד שבת קודש. שבת, אמרתי לכם, האחרונה של השנה של שובבים. תצווה. מה זה קשור לשובבים? וגם, מה פתאום התורה מצווה ללבוש בגדים, והכהן צריך ללבוש בגדים, ושמונה בגדים, ויש הזוהר העריך בזה הרבה. ארבעה בגדים של כהן הדיוט, מה זה היה? כתונת ומגבעת, והיה לו אפוד, לכהן היה חגורה, חגורה, אפוד. וגם מה היה עוד? זה האבנט, כן, האבנט הזה, זה החגורה, מכנסיים וכותונת, מצנפת ואבנט, זה ארבע. כהן גדול, נוסף עליו, חושן ואפוד, מעיל וציץ. אומר הזוהר שבגדי הכהן הדיוט כנגד א' ד' נ' י'. בגדי כהן גדול כנגד י' כ' ו' כ'. אז הכהן הגדול היה לו שמונה בגדים. ואסור אחד מהלווים בתורה שלא ישמש כהן גדול מחוסר בגדים.
אז היה צריך מאוד להיזהר ביום הכיפורים בעיקר. פעם היה נכנס בפנים, פעם, וכל פעם היה פושט את הבגדים האלה, לובש בגדים אחרים, תובד באמצע, ואחרי זה מקדש עדה ורגליו, הוא עבודה לא סתם ביום הכיפורים, היה לו... עכשיו, מה העניין של הבגדים? למה התורה צוותה בגדים? מתי אנחנו מסתכלים על חיצוניות? ועוד אומר לכבוד ולתפארת. אמנם פרשים כתבו מה זה לכבוד ולתפארת. עכשיו, אם מלך בא, איזה מלך גדול, הביא לך מתנה, חליפה או חולצה, סתם מבסוט. אפילו שאתה יכול לקנות חולצה כזאת וחליפה כזאת, אבל המלך נתן לך. יש לך בזה שמחה. כל שכן אם המלך ייתן לך בגד שהוא זהב, או איזה שעון עם יהלום, כמו שלאי המשוגעת, המלכה של בריטניה, יש לה אוסף של מין מחלה של לאסוף יהלומים. מה, אוכלים את זה? אני לא יודע מה שמשמו. אז בקיצור, היה, סיפרתי לכם, היה רבי יוסף ידיד הלוי, עליו השלום, היה בירושלים. הוא היה עני מרוד. ובאו הבוחרים שיהיו בריאים, הזמינו אותו, כי אמרו להם, יש לכם הכל, בנו מקווה, בנו בית הכנסת, בנו מושב זקנים. אמרו להם, אין לכם רב. אז הלכו לרב יום טוב ידיד הלוי, היה בירושלים בעיר העתיקה, אמרו לו, תהיה רב שלנו. אמר להם, איך אני בבית ישיבת בית אל, אני לא יכול. אז אמר להם, אבל, יש לי רב בפשט גדול יותר ממני, בן דוד שלי, אני מציע לכם לקחת אותו. הוא גר בצפת, והיה גר בתוך מרתף בצפת, ואף אחד לא יודע מכלום. אז הלכו, אמרו לו, אבל איך, מאיפה, מה אני אכתוב לו מכתב? כתב מכתב, והלכו שני נכבדים מהעדה, נסעו אליו בצפת, ואמרו לו, הנה, בן דודך, אז הוא אמר, בסדר, קרא לאשתו ולילדים, אמר, ניסע לשם. אסף את כל המטלטלים, נפרד לשלום ונסע לירושלים, והקים בית דין של הספרדים. והוא היה יושב בבית הדין. איתו ישבו בהתחלה בעזרא עתיה, גם הרב שלמה לניאדו, אלה היו שני ראשי הישיבה של פורת יוסף. אחר כך נפטרו. נפטר רבי שלמה לניאדו, חכם עובדיה עליו השלום, בגיל 22 ישב בבית דין הזה, איתם. ושם הוא סיפר לי פעם שלא היה בבית דין, היו יושבים שני וחמישי. לא היו באים אנשים להתדיין. אז היינו יושבים, אומר, מה הייתי עושה? הייתי לומד בן איש חי וכותב עליו את הליכות עולם, את ההגהות. אז פותח. פוסקים ומעתיק וכותב. וככה נהיה 9 כרכים של הליכות עולם בהפסקות של בית הדין. זה היה גנוז בכתב יד, עד שהוציא את זה בסוף ימיו עליו השלום. זכותו תגן עלינו. אז תראה איזה אהבה. אז מה רציתי להגיד, רבי יוסף ידיד, היה ביום שבת, יוצא איתם, עושה איתם סיבוב ברחוב, ומדבר איתם דברי תורה. עכשיו היה כל בוחרי, אומר לו, הרב, אתה רואה את הבניין הזה, אני בניתי, תברך אותו. תברך לו, בסדר. היה בית אמינוף, בית אחבשוף, בית מוסיוף, בית מושיוף היה בשין, מושה. זה לשון משה. והיה וכן על זה הדרך. וכן. אז הוא יום אחד, כבר התעייף מהם, כל הזמן, כל אחד מספר לו על איזה בניין בנה. אומר להם, אתם יודעים כמה עשיר אני? תראו כמה בניינים יש לי. אתם רואים כל הרחוב הזה? כל הבניינים האלה שלי. הרב אומר, ביישים ודבר, להגיד לו, מה פתאום? אז הוא אומר להם, אתם הולכים ברחוב השני, כיוון 100 שערים, כל הבניינים האלה שלי. בית ישראל, כל הבניינים האלה שלי. שמואל הנביא, כל הבניינים האלה שלי. הנה שמה מרחוק, אתה רואה איזה מגדל זה שלי. אמרו לו, הרב, מאיפה הרב יש לו את כל הבניינים? אומר, תגידי, מה, מי שיש לו את הבניינים האלה, מה? אז מה, הוא אוכל יותר טוב?
הוא חי יותר טוב, הוא יותר מאושר, יש לו דמיון, שיש לו עוד בניין ועוד בניין, מרבה נכסים, מרבה דאגה. אז כל היום צריך ללכת לראות מה הדייר עשה, אם הוא בנה איזה משהו בלי רישיון, אם הוא עשה איזה משהו, קלקל, שבר לו איזה קיור, איזה ברז התקלקל, רק כאב ראש. אז זה דמיון. אומר הסגר, אז אני מדמיין לי. אני עשיר גדול. כל העיר שלי. ככה היה עושה והיה משתיק אותם. ככה שתקו. אז עכשיו, מה העניין של הבגדים כאן? בגדים. הסוד הוא, רבותיי, הכל תיקון חטא אדם הראשון. מה זה חטא אדם הראשון? הרשש גילה לנו סוד נפלא מאוד. אומר, מי שקורא את הפרשה שבראשית, אז הם אכלו מעץ הדעת, מה כתוב? וידעו כי ערומים הם, ויעשו להם חגורות. ויתפרו עלי תאנה, ויעשו להם חגורות. הגמרא אומרת, הם חטאו בתאנה, תקנו בתאנה. עשו מתאנה, וידעו כי ערומים הם. מי שקורא את הפרשה לא מבין מה קרה פה. אז הרבה הטיפשים האלה שקוראים, אומר לך, אדם וחווה היו ערומים, דברים בטלים. אומר הרשש, הוא מגלה לנו סוד גדול מאוד. אומר, תדע, אדם וחווה שהם נבראו, בכלל לא היה חומר כזה, לא היה גוף כזה, בכלל. היה להם גוף רוחני. היה גוף. היה עיניים, אוזניים, ידיים, חותם, פה, ידיים, רגליים, הכל. אבל רוחני, כמו נשמה. ולא היה להם יצרה בכלל. שבא יצרה והוא פיתה את חווה לאכול מעץ הדעת כדי שיוכל להתגבר עליה. היא הלכה ותיתן גם לאישה אמה ויוכל. כשאכלו, הסתלק מהם, היה להם מלבוש רוחני שהשם נתן להם מאש. המלבוש הזה, איך שהם התחילו, באו לאכול, הסתלק. אכלו, נהיו גשמיים עם גוף כזה. ואז נהיו גוף בלי בגדים. אז ראו והתחילו להבין שיש יצר הרע בעולם. לפני זה לא ידעו שיש יצר הרע. לא ראו, לא הרגישו מה זה יצר הרע. ואז תפרו להם עלי תאנה ועשו להם. אחר כך הקדוש ברוך הוא, יחם עליהם, עשה להם כותנות עור וילבישם. מה זה כותנות עור? בגמרא כתוב שרבי מאיר אצלו היה כתוב בספר תורה כותנות עור. מה זה רבי מאיר כותנות עור? אנחנו אומרים כותנות עור. אומר הרשש, כן, זה שניהם אמת. בהתחלה זה היה כותנות עור. כשהטעו, הפסידו את הכותנות עור, ומהאלף נהיה עין, זה עור הנחש. מהנחש. לכן הנחש התקלל שכל שנה הוא צריך לפשוט את האור שלו. ויש גמרא שאומרת, יש שבעה שקולם הולך מסוף העולם ועד סופו. אחד מהם כל היולדת בשעה שהיא יולדת. אז אנחנו לא שומעים, בחדר לידה שומעים, או בחדרים הסמוכים. אבל בכל העולם הקול שלה מגיע. למה? בגלל חטא אדם הראשון. מזה בא. ולא עליכם, לא עלינו, כל הנשמה בשעה שיוצאת מהגוף. הכל הולך בכל העולם. שומעים אותו. ואחד מהם, כל עץ שעוקרים אותו, השון העיקר, כלו הולך מסוף העולם ועד סופו. שבעה יש כאלה. קיצור, אז עכשיו, דבשו, האור, הנחש אותו דבר, הוא בקיץ, חילת האביב, הוא יוצא מהמאורות שלו, פושט את האור. ואז אתה רואה, אם תראו לך איפה שיש נחשים, אתה רואה אורות של נחשים. זה הנשל שהוא משיל. אז, והוא התקלל בצרעת, לכן תראה, יש לו כל מיני ציורים על ולפי הציורים אתה יכול לזהות איזה נחש זה. יש נחש הטבעות, יש ארסי, יש לא ארסי, אני יודע, שם הצילנו. אז זה כותנות עור. זה
הלבוש של הנחש, שם ישמור. עכשיו בא אהרון הכהן, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תלבש את הבגדים האלה, והבגדים האלה יחפרו עלינו על חטא עץ הדעת. עכשיו לא רק זה, הבגדים, כל בגד היה מחפר על איזה אבון. מה שאנחנו עושים ביום כיפור, אנחנו קוראים את סדר העבודה. אז אומרים, חושן ואפוד, ומעיל, ציץ, מצנפת, כתונת, תשבץ, מכנס ובד, מצנפת ואבנת. כל אחד היה משהו. חושן היה מחפר על הדינים. מה זה דינים? שני שותפים. אחד לקח יותר, אחד פחות. שיחפר לו. אדם שכר פועל, לא שילם לו בזמן, או לא שילם לו את כל הכסף. מחפר. אדם לבא כסף. לא יחזיר, או לא יחזיר נכון. וכן זה הדרך. כל דיני הממונות, דיני שכנים, נזקים וכדומה, אז החושן היה מחפר על זה. עכשיו אין לנו את זה, אז בספר תורה, קוראים בתורה, זה מחפר לנו. מי יודע מה היה בגלגולים שעברו, מי יודע מה היה זה. זה החושן. איפה עוד היה מחפר על עבודה זרה? מה עבודה זרה? תראה בנביא שם כתוב, שהיו הולכים אצל העבודה זרה, אז הוא היה לבוש, זה שעובד עבודה זרה, לבוש גלימה מיוחדת לעבודה זרה. אז זה האפוד, בא לכפר על עבודה זרה. עכשיו איפה יש לנו היום עבודה זרה? תגיד על מה? בא לו מחשבת כפירה. או שמצילנו. זה כואב מאוד. אני, לצערי אני אומר לכם, אני, יש לי אתר של דורש ציון, אז הרבה שאלות נכנסות. אתם יודעים, אלה ששולחים את הילדים שלהם לישיבה תיכונית, מלמדים אותם כפירה, וכל הזוהמה שבעולם יש שם. הכל. ואני רואה לפי השאלות, אני יודע. אחד אמר ככה, הוא אמר כך, קרא הרמב״ם, פרש אותו לא נכון, חס ושלום, מדברים על המדרשים, מדברים על הזוהר. ילד שלא יצא מקליפת הביצה, אפרוח שלא נפקחו עיניו ולא צימח אפילו את הזנב, כבר מדבר, זה הרב הזה ככה, והרב הוא ככה, והרמב״ם ככה אמר, השם מרחם, השם מרחם, השם מרחם. זה נקרא עבודה זרה. בא לו מחשבת כפירה בשם יתברך, או כל מיני, השלה כותב, מספיק שאדם לא התפלל מנחה, כי היה לו עסק להרוויח כסף, ומה הוא אמר? עכשיו חבל, אני נמצא כעת בישיבה של עסקים, וחבל על כל רגע. אז אני אתפלל ערבית שתיים, העבודה שהוא עובד נקראת עבודה זרה. כך כותב השאלה. מעיל מחפר על לשון הרע. למה? כיוון שבמעיל בשוליים היה פעמון ורימון. פעמון מצלצל. מה זה להגיד? דברי תורה תצלצל. שאלה בהלכה תשאל. תפילה תגיד בקול רם. שכולם ישמעו. תברך בכל רם, צלצולים. אבל שאתה, יש דברים שצריך צניעות וענווה. לא יספר, למדתי מסכת כזאת, עושה עוד ציום ומכריז בכל רם. אני אספר לכם סיפור קטן, חתם סופר. זה קראתי רב חיים מצאנז כותב עליו השלום. פעם קראתי את ההקדמה שלו, מפחידה. הוא כותב, תדע שאבותינו ואבות אבותינו מעולם לא עשו סיום בפומבי. היה עושה סיום מסכת בבית בשקט. אומר שהיה תלמיד אחד בישיבה של החתם סופר, גאון, חרוץ, אבל שוויצר גדול. וכל חודש היה עושה סיום ועושה רעש. כל הישיבה מדברים עליו. עשה סיום השעס, עשה אני יודע מה.
וחתם סופר שהיה פוגש אותו, תמיד היה שואל אותו מה השעה. והוא היה עונה. עכשיו אחד תלמידים ראה שתמיד שאל אותו, רב מה? אז יום אחד כתוב לב המלך ביין, אמר לו, אתה מכיר את ה... לא עליכם, להבדיל מפה, הכנסייה שלהם שמה, כל שעה הוא מצוצל הפעמון. ויש כנסיות שיש להם עוד יותר מקפידים, כל חצי שעה זה מצוצל. גלין, גלן, גלין, גלן. אתם אין לכם איזה, אנחנו לפעמים בירושלים, שהולכים באיזה מקומות, שומעים בעוונות הרבים. בתוך אחד המלך, איזה כאב זה, איזה כאב, צער. אז הם מרעישים. סופו של אותו תלמיד, כותב רב חיים מצאנז, סופו של אותו תלמיד שגדל אחר כך, ראה שלא נותן לו כבוד כמו שהוא קיבל, השתמד ונהיה כומר לעבודה זרה. אז התקיים בו מה שהתכוון החתם סופר. אז זה מעיל, יש פעמון ויש רימון. אחר כך קטונת. קטונת מחפרת על שפיכות דמים. מה הקשר? תגיד. כשאדם רוצח מישהו, אז הוא מפשיט אותו מהגוף, הנשמה פושט את הגוף ולובש את הבגד שלה של מעלה. אז הוא חלץ אותו מהקטונת. עכשיו, הקטונת הזאת מחפרת גם אם אדם רצח בשוגג, גם אם רצח במזיד, גם אם בגלגולים שעברו, זה קטונת. אחרי זה מצנפת על הגאווה. שהוא מצנפת גדולה, אז הכהן היה לובש את זה ומכוון לשם שמיים ומחפר על הגאווה, וכל מי שהיה רואה אותו מסתכל ומכוון לכפר על הגאווה, מכפר לו. הכך היה גם אבנט. אבנט מה זה? זה מפסיק בין הלב לבין הערווה. מה אבנט עושה? שעל הרהור הלב בא לו מחשבות של עבירות, אפילו חשב לגנוב ולא גנב. זה לא עוון, אבל זה פגם. משהו התקלקל במערכת. הוא בא לו הרהור, כל מיני הרהורים של עבירות אחרות. אז האבנט מחפר על זה. אחר כך מה היה שם עוד? ציץ. ציץ, טס, שכתוב עליו קודש לשם. זה מחפר על... עזות פנים. אדם שעושה איזה עבירה ולא לא מתבייש. או נאמר, נכנס לבית הכנסת, בחוטפה, היום לא לימדו אותם, כי לא למדו עוד פעם. עזבו את כל הפוסקים הספרדים ולא למדו. איך כתוב, בן איש חי, תראה בן איש חי, תראה כל ספר של רבי חיים פלאצ'י, של רבי אליעזר פאפו. שנכנס לבית הכנסת, עומד באימה וביראה, שם ידו על המזוזה, מנשק ומשתחווה מול האחד, ואומר, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, משתחווה אליך על קודשך ביראתך. זה כתב הזוהר. ואומר, שמה אתה מתחבר עם שלושת האבות, ואני ברוב חסדך, זה אברהם, חסד, אבוא ביתך. אשתחווה אליך על קודשך, זה כנגד יעקב אבינו, שאמר מנורה המקום הזה, זה כן בית אלוהים וזה שער שמיים. ביראתך זה יצחק. יצחק היה יראה אלוקים, פחד יצחק. אז זה שלושה אבות. אז נכנס, לא, הוא התנהג בבית הכנסת, לא בדרך ארץ, בא ציץ מחפר על זה. מה נשאר עוד? מעיל. מעיל אמרנו. מצנפת. מצנפת אמרנו, זה על, על הגאווה. אחר כך יש לך ציץ, יש לך מה? חושן. חושן על הדינים, זה היה הראשון. אפוד היה על עבודה זרה. אחר כך, מה היה לנו? שפיכות דמים זה קטונת. ובזה הכל מסודר. אז יש עניין גדול.
עכשיו חושן, היה שמה ארבעה תורי אבן, יש בזה אריכות גדולה, לא היום הזמן, אולי בשבתות הבאות יש והיה כן פקודי, יש שמה גם כן לדבר בנושא הזה, זה שמה יש כל השבטים, כל שבט, יש את הסגולה שלו ואת האבן שלו. היום יש את האבנים האלה, רק צריך להשיג אותם. אודם, פדה וברקת, כל אחד יש לו איזו סגולה, וכן על זה הדרך. אז נתפלל השם שבקרוב יגאל אותנו, יבנה לנו בית מקדשנו, נזכה לראות את הכהנים בעבודתם ולוויים בדוכנם, וישראל במעמדם לשירם וזמרם, ושיהיה שבת שלום מבורכת וחיים טובים לנו ולכם ולכל ישראל. תזכו למצוות. אמן. כל טוב.